לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. היום בנסיעת מבחן סובארו אקסווי קרוסטרק. קרוסטרק. דני, מה זה קרוסטרק? עד היום הגיע סובארו אקסווי לישראל בתקינה אירופאית. מהיום היא מגיעה בתקינה אמריקאית. ובאמריקה קוראים לאקסווי קרוסטרק, אז הוסיפו את זה לשם. לא רוצים להפסיד אף מבחן שאנחנו עושים? אז הרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון. תראה, סך הכל הוא נראה טוב, הוא נראה מוצק, הוא נראה גברי, הוא נראה ג'יפי. הוא נראה גבוה. גבוה מהאדמה, הוא 22 סנטימטר, זה מצביע, אתה יודע על מה. חולות שטח. תראה את המסגרת של הגלגל, כמה היא גדולה, זה נותן עוד תחושה של גובה. כל הפלסטיקים קיבלו טקסטורה כזאת מאוד יפה. ובכל זאת, מה שאני הכי אוהב באיך שהוא נראה, זה תצורת הקופה הזאת. כן, זה נתן איזושהי הרגשה ספורטיבית, אבל זה גם לא מקטין אותו מאוד? זה קצת מקטין אותו, אני מסכים איתך, אבל זה לא מפריע לו לקבל 8. אני אוהב את הנושאים הזה. הוא מודק, הוא נראה מוצק, הוא מעוצב. מה שמפריע לי זה שהוא כולו שחור. בדיוק. ומפריע לי קצת אבזור. אמנם החומרים הם טובים, אבל ההרכבה במקומות מסוימים מפתיעה אותי שהיא קצת רופפת. מה שמפריע לי זה שהוא יקר, ובמחיר הזה אני לא הייתי רוצה לקבל בלי קילס. כן, אני מת על קילס. המושב שאני יושב עליו הוא כל כך נוח לי. כן. הוא מאוד נוח מלפנים, ואני אגיד לך, זה מפתיע, כי אמרנו שהרכב נראה קטן מבחוץ. ותראה כמה מקום. גם מאחור יש מספיק מקום, אבל זה בא על חשבון תא מטען קטן. תא מטען קטן, הרבה מקום מאחור, אני נותן לו 8. שמע גיא, לפני שאתה מתחיל לנסוע, עמוד רגע, עמוד שנייה. בוא נתגרף רגע. כן, נו, יאללה, יאללה, נו, אין זמן, נתגרף רגע. אני ארביץ לך. כן, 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 נו, יאללה, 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 ככה, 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 ככה עובדות הבוכנות של המנוע הזה. ולכן קוראים לו? בוקסר. בוקסר, יש, סע. זה מנוע שהבוכנות שטוחות ועובדות אחת מול השנייה. אוקיי, אז מנוע בוקסר שטוח. לכן האוטו קצת יקר, דרך אגב, זה אחת הסיבות. זה והנאה כפולה, זה הסיבות שהאוטו הזה יקר, אבל זה גם עושה אותו לכל כך מענה לנהיגה. תראה איזה יופי הוא נושא. מבחינת המנוע אנחנו מדברים על 2 ליטר? 2 ליטר, כן, 152 כוח סוס. תשווה את הרעש, כן? כן. אז איזה תיבת הילוכים אנחנו? רציפה. רציפה, נכון, בקושי מרגישים את זה כאילו. כן, ידיעות הילוכים מאחורי ההגה. בוא ננסה אותו בשטח. אנחנו בשביל, דיין מרגיש מאוד מאוד רך. ונוח. נוח ברמות, הוא לא קופץ בכלל. יש אחיזה די טובה, אנחנו נוסעים מהר. אלא, יש פה עיכול, תן קצת, זרוק לי אותה קצת. גובה זה דבר חשוב, כי בשבילים אבן אחת לא במקום, או שאתה נתקע, או שהיא קורעת לך את הגחון. בוא ננסה את זה. אתה הולך לשביל כזה, יש לך את הגובה, אין לך פחד, אתה מטפס. יש לך את ה-4x4 שנותן לך אחיזה טובה. הנה היתרון הגדול של האוטו הזה. שים לב, אנחנו עכשיו בירידה, אני לוחץ על האקס מוד, אני לא נוגע בברקסין הרגליים שלי, והאוטו לבד בולם אותו בירידה בצורה כזאת שלא נדרדר למטה. עכשיו, האקס מוד בוחר לבד להשתמש בזה, וכמובן זו מערכת ששולטת אך ורק על מערכת הבלמים. מינימום שאפשר לתת לו זה 9, מינימום. כן, ובמיוחד בזכות היכולת שלו לטייל וליהנות. 153,000 שקלים. איך הוא יתחרה עם המחיר הזה בקטגוריה הזו? ה-XV מתאים למי שרוצה להגיע רחוק, גם בשטח. רוצים פרטים נוספים על ה-XV או אולי למתחרים שלו? ייכנסו לאתר אוטו. רוצים סרטוני וידאו נוספים? ייכנסו לערוץ שלנו ביוטיוב. אבל אם אתם רוצים להישאר מעודכנים בכל מה שאנחנו עושים, יירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב. ולחצו על פעמון.